אחים יקרים, אנחנו בימים הכי קשים בלוח העברי. אין ימים יותר קשים משבוע שחל בו תשעה באב. שבוע שחל בו תשעה באב. חמש צרות, חמש צרות יראו את אבותינו בתשעה באב. לא שומעים ברור, אה? תן לי בעיין. זה עושה? כן, זה עובד. אה, זה אולי יזוז? אבל לא שומעים ברור. זה יותר גבוה. אחים יקרים, חמש צרות הראו את אבותינו בתשעה באב. חרב בית המקדש הראשון בתשעה באב על די נבוכדנצר מלך בבל. חרב בית המקדש השני על די טיטוס מרומי. נגזר על אבותינו בתשעה באב שלא ייכנסו לארץ. בתשעה באב נחרבה ביתר שהיו בה מיליונים של אנשים צדיקים ונהרגו, נשחטו כולם בתשעה באב, והיה נהר של דם, קילומטר נהר של דם מהרוגי ביתר. ועל זה מאז ועד היום כמעט 2,000 שנה מברכים בברכת המזון ברוך אתה ברכה רביעית. וכי להבין מלכינו אדירי לבורני גולני יוצרנו קדושני קדוש יעקב המלך הטוב והמיטיב על הרוגי ביתר. הטוב שלו הסריחו, הם שכבו חודשים בחמה, בשמש. יום אחד מת בלי קבורה, יום אחד בלי פריג'ידר, הוא מסריח, אחרי יומיים אתה לא יכול לעמוד שם. הרוגי ביתר חודשים, הייתה עליהם השמש ולא נקברו, כמה חודשים. הטוב שלא הסריחו והמיטיב שהובאו לקבורה. זה ארבע דברים. דבר החמישי, שבאב שרף טורנוס רופוס, חרש טורנוס רופוס את ההיכל. חרש את ההיכל. והזכרנו, אחים יקרים, לא יודע אם כאן הזכרתי, שתשעה באב, שיחול השנה ביום חמישי, יש בו גם הלכות של יום הכיפורים,
וגם הלכות של אבלים. כל חמשת העינויים של תשעה באב עשו באכילה ועשו בשתייה, עשו בשיחה, עשו בנעילת הסנדל, עשו בכביסה, וכמו ביום הכיפורים חייבים להפסיק לאכול מבעוד יום, השקיעה ביום רביעי 7:42, 7:42 מתחיל הצום, כדאי כבר להתחיל כמה דקות לפני זה, לא ברגע האחרון, בסביבות 7:30, אז לתשעה באב יש את כל ההלכות של יום הכיפורים. פלוס זה של יום הכיפורים. פלוס יש לו גם הלכות של אבלים. כמו אבל יושב על הרצפה, אבל אסור לו לומר שלום, אסור להגיד לא שלום. אבל אסור בדברי תורה. כך תשעה באב גם דינים של יום הכיפורים וגם דיני אבלות. שאלתי שאלה לכמה מקומות בארץ, ובכל מקום ענו לי נכון, יש כאלה ענו לי נכון. איך יכול, לך גם שלא ישכם מי שרוצה, אל תבטח לי. איך יכול להיות שאדם יקיים את כל ההלכות, פיקס, לא אכל ולא שתה, לא התרחץ, אין הכוונה מקלחת או שטיפת פה, לא? רחיצה זה אסור ליטול ידיים, אסור ליטול ידיים, אני מקווה שכל אחד נוטל ידיים כל יום, לא תשעה באב, כל יום, יש כאלה שחושבים, כנראה מתבבלים שחושבים, כל יום תשעה באב, לא? כל יום נטילה עד כאן, לא לזלזל, שבע מים, אין בבוקר, אין לאוכל. תשעה באב, תשעה באב, נטילת ידיים רק עד כאן, עד סוף קשרי האצבעות בזהירות. עשו ברחיצה, עשו בנעילת הסנדל, כל ההלכות הם עד צאת הכוכבים 8:11. ההלכה היחידה שהיא לא עד מוצאי התענית, אלא רק עד חצות היום, זה ישיבה על כיסא. עד חצות היום חייבים לשבת על הרצפה או על כיסא נמוך כאבילים. אחרי חצות היום, ואפשר לשבת רגיל. ואני שאלתי שאלה, אחים יקרים, הלו, אני שאלתי שאלה, איך יכול להיות שאדם יקיים את כל ההלכות, לא אכל ולא שתה ולא רחץ, והלך עם נעלי גומי, או בלי נעליים, ישב על הרצפה. ובגמר היום, עשה את הכל. ובגמר היום, ביום חמישי בערב, יתברר
שיקבל שכר אולי 30%. אולי, לא בטוח. אולי 30%. ו-70% לא עשה כלום. לא עשה כלום. עשה הכל, וכמעט לא עשה כלום. איך יכול להיות? אלו, עשה הכל, וכמעט לא עשה כלום. אלו, יש מי שאומר? יש מי שאומר? עשה הכל, וכמעט לא עשה כלום. הרבה כאלה. מי שיושן זה אותו, ויש הרבה יותר גרוע מזה. לא יתאבל על ירושלים. יש בתים שאני נכנס בתשעה באב, ויש לי סחרחורת. אני לא יודע אם האם זה תשעה באב או זה ערב פורים. צחוקים, בדיחות, טלפונים, משחקים. צמים? לא אוכלים, לא מתרחצים, זה מעשה קוף. רציתי כבר, באמת חשבתי לדבר עם המנהל גן חיות בפתח תקווה, אם הוא רוצה קוף צדיק, שבתשעה באב מהשקיעה, יום רביעי, 7:42, לא ייתן לקוף לאכול ולא לשתות, יהיה לו קוף צדיק, הוא צם, הוא לא אכל, הוא לא שתה, הוא לא הלך עם נעליים, הוא לא אמר שלום, הוא לא למד תורה, הוא ישב על הרצפה. ממש קוף צדיק, אבל הוא קוף. קופיקו. לא אוכלים, לא שותים. מהבוקר, מהבוקר במטבח. מה נוכל בערב? מהבוקר נמצאים במטבח. פיסות, אבטיחים, גלידות, לא מבינים כלום, לא מבינים כלום. ראיתם פעם שאימא, לא עליכם ולא עלינו, ראיתם פעם אימא שנדרס למוות בנה היחידי? אימא נדרס בנה היחידי, היא עומדת במטבח ומדברת על אוכל, היא מדברת בטלפונים בדיחות, היא מדברת בדיחות, והנביא אומר, אבל יחיד עשי לך, אבל, אבל יחיד עשי לך, נהי בכי תמרורים, תפסו את התפל, והניחו את העיקר. כל זה, לא לאכול, לא לשתות, שנהיה חלשים, וישים כאבילים, לתת לנו את הרגשה של אבילים, ואז נתאבל על החורבן. ואם כל זה לא עוזר כלום, גם כאבילים וגם כיום הכיפורים, בדיחות, צחוקים, משחקים, טלפונים, מה זה, מה זה, מה זה? ובערב עושים סעודות, כאילו מה משיח? ששון ושמחה. כמעט רציתי להגיד, בערב נשכח הכל. מה, נשכח הכל? כבר ביום נשכח הכל, לא בלילה. לא בלילה אחרי הצום נשכח הכל. בצום נשכח הכל. ושתדעו מי שרוצה. מי יודע? הלו, מי יודע?
מתי התחיל בית המקדש לעלות בלהבות אש? מתי שלחו את האש, הרומאים? לפנות ערב. הצום מתחיל ביום רביעי בלילה. כל יום חמישי שאנחנו צמים, מיום רביעי 7:42 עד יום חמישי בערב 8:11. אבל כמו שומע היהודי היקר הזה, בזיין באב, יום שלישי, נכנסו הרומאים להיכל, יום שלישי זיין, יום היורצייט של האריזן, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, האריזן, גדול המקובלים, גדול המקובלים, נפטר בן 35, גדול המקובלים, 35. כבר לא היה לו מה לתקן. בזיין באב נכנסו הרומאים לבית המקדש. השחיתו, עשו עבירות, אכלו, שתו. ובתשיעי לעת ערב הבעירו את האש. בתשיעי לעת ערב, כמו יום חמישי, בערך חמש וחצי, הבעירו את האש, והאש הייתה דולקת כל הלילה. ליל הסיר, כשאנחנו גומרים את הצום, אז נשרף רובו של בית המקדש. כל ליל עשירי ויום עשירי עד חצות. כמו השנה, עד יום שישי בצהריים. כל הלילה ליום שישי, עד חצות היום, עד רבע לאחת בצהריים יום שישי. כלומר, רובו נשרף ביוד, בתשעה באב הוא רק התחיל להישרף, ודלק כל ליל עשירי ויום עשירי עד חצות. הלו. אמר רבי יוחנן, אילו אני הייתי באותו הדור, הייתי קובע את התענית ליוד, לא לתת. רבי יוחנן אמר, אם אני הייתי באותו דור, לא הייתי קובע את התענית שקבעו לנו החכמים בתת, הייתי קובע ביוד. למה החכמים התקינו בתת? כי קרו מתי התחילו לסוף. מתי העלו את בית המקדש באש? בתשעה באב. התחלת הפורענות זה האסון. אבל היו אמוראים שצמו תשיעי ועשירי. היו אמוראים שצמו יומיים, תשיעי ועשירי. היו כאלה שצמו, אחרי זה היו חלשים, לא היה כוח לצום יומיים, צמו תשיעי וליל עשירי. לא כל יום עשירי, תשיעי וליל עשירי. אחים יקרים, אתם יודעים מה אני המצאתי? מי שרוצה להיות בן עלייה, אתם יודעים מה שאני המצאתי? שלא תצטרכו אף פעם לדעת
דיני אבלות. בדיני אבלות יש דין שמקצת היום ככולו, שעה אחת ביום השביעי, אתם מבינים, שלא תצטרכו שאני צריך. אדם יושב שבעה, הוא יושב רק שישה ימים. יושב רק שישה ימים, וביום השביעי שתי דקות. תפילת שחרית, מיד ביום השביעי אומרים לו, קום, ישב שתי דקות, קום, קום. למה? כי נקרא ביום השביעי באבלות, מקצת היום ככולו. מקצת היום ככולו. שעה אחת ביום השביעי, זה כמו יום שלם. זה מי למה אני מצאתי? והרבה אנשים עושים את זה, ויש לי ילדים גם עושים את זה. אין לנו כוח לצום תשיעי ועשירי, אין לנו גם כוח לצום תשיעי וליל עשירי, גם קשה. אבל אם בנדר מוסיפים שעה, ובאבלות שעה זה כמו יום, אז מי שמוסיף הוא כאילו צם יום שלם. אז מי שמוסיף שעה, אפילו פחות משעה, זה כמו יום שלם, אז כאילו התענה תשיעי ועשירי. יש בתים, ועד איזה אני מציע לעוד דבר. יש בתים, אחרי הצום, רבים, מה זה? וגם האישה צמה, גם נשים צריכות לצום. אני לא מדבר על חולים, אבל בריאים צריכים לצום. יש לי בשולחן. הוא נותן פקודות לאישה. תביא קפה, תביא עוגות, תביא... מה קרה? אשתך פיליפינית? מזל טוב, לא ידעתי. סליחה, האישה נקראת אמין החלש, אתה אמין החזק. מה פתאום היא צריכה לשרת אותך? היא שמה יותר חלשה, למה אתה לא תשרת אותה? יש לי הכל, יש לי בשפע. אבל ברוך השם כבר הרבה יותר טוב, הרבה יותר טוב. ברוך השם הרבה יותר טוב. שמעו אותי מה קרה, מזגן? מה זה מה קרה? אווירות! מה זה מה קרה? עבירות! רבי ישראל סלנטר, אבי המוסר, היה איש שלם. היה מצונן. ראו אותו שבור לגמרי. והוא היה צדיק, בוטר, שמה קורה? כבוד הרב, רק הצטננת, מה זה? מה אתה ככה שבור? ולא. שלמה המלך אומר במשלי, צינים פחים בדרך עיקש. צינים, אדם מצונן, זה בא ממידות רעות לעקשן. צינים פחים בדרך עיקש. אז אני בודק איפה המידות הרעות שלי, של הקשנות, שבגלל זה קיבלתי הצטננות. אין סתם. צינים פחים בדרך עיקש.
הכי יקרים, הכי יקרים, אני אומר לכם, זה מגיל אותי, אני יכול לסבול את זה. נכנס בבתים, צחקים, בדיחות, משחקים. לא מבינים, לא מבינים, לא מבינים, לא מבינים. אני מזמין את הציבור, מי שרוצה, בלי נדר, ביום תשעה באב, הציבור מוזמן. יום תשעה באב, אני אומר שיעור, בלי נדר, שעתיים לפני הצהריים, מ-20 ל-11 עד 20 ל-1, כלומר עד חצות, בדיוק עד דקה של חצות, 12:42, עובדה אחת. ואז, בית כנסת הגדול ברבי עקיבא, רבי עקיבא 53, רבי כנסת הגדול, בסמטה שם יש אחריו עוד בית כנסת של הפרסים. בית אחריו. ישנים על הרצפה, כולם ישנים על הרצפה, ואני מביא את הגמרות המדברות על החורבן, על האסון. אז מי שרואה, ואז הביאו את... ואז... ואז העבירו את היום חצי יום ברצינות, אחרי זה הולכים הביתה לישון כמה שעות, מנחה, אבל גם לא לשבת בכלל בחברה, לא לשבת בכלל בחברה. מה זה מזכון? אחר כך משלם יצירה אשתו. אחד יפתר לו ילד. הוא צוחק? הוא בבדיחות? אבל הרב קלימי אומר שגם כאן יש שיעור. כל אחד יעשה מה מתאים לו, אני רק גם לא ידעתי. אז אני יודע, יש שיעור, מי שרוצה יבוא, מי שרוצה יבוא כאן. יופי, יופי. וזה מ3, אנשים צריכים לנוח. רבותיי, מי שרוצה להבין קצת, לא הרבה, קצת מצערו של הקדוש ברוך הוא, איזה צער יש לקדוש ברוך הוא, כשהיו ערים בליל חג השבועות, אצל מרן בית יוסף, רבי יוסף קארו. והיה, אתם יודעים שבליל שבת שרים בכל העולם לך דודי. לך דודי חיבר המקובל האלוקי, רבי שלמה אומר, הלוי לקבץ, שקבור על יד האריזן, 500 שנה. כשהם היו ערים עם הרב בית יוסף באמצע הלימוד בליל שבועות, באה השכינה הקדושה ודיברה בפי הרב בית יוסף, ונפלנו, תקשיבו רבותיי, ונפלנו על פנינו מרוב אמורה, והכל להוא מדבר ואומר, אשריכם ואשרי הולדתכם. אשריכם בעולם הזה, תשמעו את השכינה, לא את הרב יוספי. שכינה הקדושה שדיברה בפי מרן בית יוסף. אתם יודעים שיש ספר. מכירים את זה? יש ספר, מגיד מישרים. זה כל הדברים שהמלאך גילה למרן בית יוסף. כל לילה בית שלו מלאך, כל לילה היה לו מלאך.
והוא כותב, כשבליל חג השבועות, שכינה דיברה בפי מרן בית יוסף ואמרה, אשריכם ואשרי ילדתכם, אשריכם בעולם הזה ואשריכם בעולם הבא, אשר שמתם על נפשכם לאתרני בלילה הזה, אשר זה כמה מאות שנים נפלה עטרת ראשי ואין מנחם לי, ואני מושלכת באפר חובקת השפטות. שמעתם? שמעתם? זה כמה מאות שנים, עכשיו זה למעלה מ-1900, 1950 משנה, יותר מ-1900. אוי, אוי, אני, אוי, זה 900, מאות. אני מושלכת באפר, חובקת השפטות. ואילו הייתם יודעים, אילו הייתם יודעים, אחד מאלף אלפים מהצער אשר אני נמצאת בו, לא הייתה נכנסת שמחה בלבכם ולא שחוק בפיכם וזוכחם, כי בסיבתכם אני מושלכת באפר. אם הייתם יודעים, איך אומרים היום? אם הייתם יודעים, אחד מאלף אלפים, זה אחד ממיליון, מה אתם יודעים? אחד מאלף אלפים ממיליון, מהצער, מהצער, אשר אני נמצאת בו, כך אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתם יודעים? טיפה ממיליון, מהצער אשר אני נמצא בו. מה זה יהודים בלי שחרית, בלי תפילין? מה זה שבת? איפה שבת? שמאלנים? איזה פריצות! אלא הייתם יודעים, אחד מהצער, אחד ממיליון, חלק ממיליון מהצער אשר אני נמצאת בו, לא הייתה נכנסת שמחה בלבכם ולא שחוק בפיכם וזוכחכם, כי בסיבתכם אני מושלכת באפר. והבאתי לכם רבותיי, הלו, הבאתי לכם כאן גמרא, הלו, ואתן לכם גמרא, מסכת ברכות, דף ג', דף ג', אמר רב יצחק בר שמואל משמי דרב, שלוש משמרות אבי הלילה. הלילה מתחלק לשלוש משמרות, שאומר, אם הלילה ארוך של 12 שעות, 4-4-4. אם הלילה קצר, אם הלילה קצר, 9 שעות, 3-3-3, תשמעו חבר'ה, אלו, 3 משמרות, אבי הלילה, ועל כל משמר ומשמר, יושב הקדוש ברוך הוא, ושואג כארי ואומר, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתים לבין אומות העולם. אתם שומעים מה? רבותיי, שמעתם? זה אלו, זה 1950 שנה, אנחנו נשארנו איתו בלילה, לילה טוב, ליל מנוחה, לילה טוב, לילה טוב. הקדוש ברוך הוא, 1953 שנים, 1953 שנים, הקדוש ברוך הוא כל לילה ולילה שואג כארי, שלוש פעמים בכל לילה, שואג הקדוש ברוך הוא כארי ואומר, אוי לבנים, אוי, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתים לבין אומות העולם.
תניה, שמו ברייתא. אמר רבי יוסי, פעם אחת, חבר'ה שכאן, אלו, אלו, לשמוע טוב לסיום, לשמוע. כאן יש לי דרישת שלום, מסערת ברכות, נפגימן, יש לכם כאן דרישת שלום מאליהו הנביא. אליהו הנביא. פעם אחת, אמר רבי יוסי, פעם אחת, נכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים להתפלל, בא אליהו זכור לטוב ושמר לי על הפתח. כיוון שיצאתי, אמר לי בני, בני, מה קול שמעת בחורבה זו? מה שמע, איזה קול שמעת בחורבה? אמר לו, אמרתי לו, שמעתי בת קול שמנעמת כיונה, בוכה כיונה, ואומרת, אוי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי והגליתי לבין האומות. אתם יודעים שעם ישראל נמשל ליונה, יונתי בחגבי הסלע, נמיתי חייתי. אוי, אוי. אוי, שמעתי יונה מנעמת, בוכייה. אוי, לבנים, שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את היכלי, והגליתי מבין האומות. ואמר לי, ואמר לי, חייך וחיי ראשך, אני נשבע לך. הלו, אני נשבע לך. לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום והיום שלוש פעמים אומרת כך, ולא זו בלבד, אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות ועונים יהי שמי רבה, יהי שמו הגדול מבורך, לעלם ולמי על מה יתברך, הקדוש ברוך הוא מנענע ראשו ואומר, אשרי המלך שמקלסין אותו בביתו, כך, מה לו לאב, שיגלה את בניו, ואוי להם לבנים, שגלו מעל שולחן אביהם. איזה צער יש לקדוש ברוך הוא. בתוך הרב, אחים יקרים, בואו נראה שכואב לנו. כמו שאמרתי, לנצל את היום הזה, לאבל, אבל יחיד הסילח. ואמרתי, איפה בתפילה קצת יותר בכוונה, הוא מביא גואל לבני בניהם, אוי, הוא מביא גואל, זה אנחנו, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, רעב עוניינו וריב עריבנו, וגואלנו מהירה למען שמך. תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבל גלויותנו. השיב השופטים כראשונה, ויועצים כמתחילה, ועשר ממנו יגון והנחה, ומלוך עלינו, ומלוך עלינו, אתה השם לבדך, בחסד ומרחמים, צדקי לי במשפט, ולמלשים אל תהי תקווה, כל הרשעה כרגע תאבד. ותשכון בתור ירושלים מרחה, אוי, אוי, ותשכון כבר בתור ירושלים, וחסד דוד, מהירה לתורת אחיד, מהורתה השם, בונה ירושלים. את צמח דוד עבדך מירת עצמך וקנות הרום משעתך, אוי כי לשועתך קיווינו כל היום ומצפים לשועה. חבר'ה, עוד דבר אחד, נמצא שבתענית שם אני מקריא את קמצא או בר קמצא, אבל נשארו שלוש דקות, אז אני לא אספר לכם את כל משא עם בר קמצא. אדם עשיר אחד, עשה סעודה גדולה, שלח את שלוחו לרשימת מוזמנים לסעודה שהוא עושה,
והיה לו הבעל הבית העשיר ששאר את השליח, הבעל הבית הזה היה לו אהובו, קראו לו קמצא, והיה לו שונא שקראו לו בר קמצא. השליח התבלבל, ובמקום להביא לסעודה את אהובו קמצא, הזמין את בר קמצא. קורא טעות. הוא באמת לא הבין מה קוראים לו, הוא ידע שבעל בית שונא אותו, אבל עכשיו אולי עושים סולחה, בכל זאת, שאלה של סולחה. טוב, אבל הזמין אותו, הוא בא. הבעל בית נכנס, הוא רואה את השונא שלו, בר קמצא, ויוצא. ותרחים עליי, תרחים עליי, תרחים עליי, אל תפייש אותי. אני אשלם לך חצי סעודה. צא, לפני כולם צא. אני אשלם לך את כל הסעודה. כמה עולה? $1,000? סעודה עולה $1,000? עליי. אל תבייש אותי, אל תבייש אותי. צא, זרק אותו. הבר קמצא הזה היה אדם רשע גדול. הלך להלשין לרומאים שהיהודים בגדו במלך. הכל היה שקר. ובכל זאת, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא סייע לבר קמצא. תסתכלו בגמרא, דף נון וב, עמוד א' בגיטין, אמר רב לזר. בוא וראה כמה גדול כוחה של בושה. שהקדוש ברוך הוא סייע לבר קמצא, והחריב את ביתו ושרף את היכלו, כי ביישו יהודי אחד. ביישו אותו. הוא היה רשע, הוא היה רשע, הוא הלך להלשין, והוא גרם לשריפה בית המקדש. הקדוש ברוך הוא עזר לו, הייתה לו סייעתא דשמיא, כי ביישו אותו. צא, צא, צא! מתרחם עליו, למה אתה מבייש? כמה פעמים אחד מבייש את אשתו, מבייש מישהו בית הכנסת, צועק על הגבאי, צועק על חבר, תפס לו את המקום, קום, קום! הלו, הלו, בוא וראה כמה גדול כוחה של בושה, שהקדוש ברוך הוא עזר לבר קמצא והחריב את ביתו ושרף את היכלו, לתקן בן אדם לחברו, לתקן שנאת חינם בתוך הבית ומחוץ לבית, כך נעשה. והלוואי שנזכה כולנו להתאבל על ירושלים בצורה נכונה, וכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בבניינה, במהרה בימינו אמן ואמן, רבי חנן מן הקשיא אומר, צדק.